שאני מכיר את זה, זה איזשהו אקט שצהל עושה כדי שהאוכלוסייה האזרחית תדע או תחווה שבכל רגע, בכל מקום, צהל נמצא. אלמנת קש זה איזשהו שם קוד לפעולה שבה אתה נכנס לבית של משפחה, חפים מפשע, ואתה בעצם משתמש בבית שלהם בתור מוצב או בתור בסיס למערב. דופקים בדלת, נכנסים נשקים, נשקים מכוונים למשפחה, אתה נכנס לבן אדם החיים, מפסיק לו את החיים בשבוע, בלי הסבר, בלי כלום, וחי לו בבית. אחד הנערים, הוא התחיל לשאול אותו, הוא אינל נפק, איפה המנהרה, והביא לו איזה כפה, שתיים התחיל לצעוק עליו ככה, תוך הפרצוף. האווירת מלחמה הייתה ממש קומנדוז. יש מציאות כיום שהיא המציאות, כמו שאני חוויתי אותה, וכמו שאני חושב שחשוב להגיד אותה לעולם, גם אם היא לא נוחה, לעולם וכמובן לעצמנו.